זרקו לי רגע סכומים, כמה כסף הייתם רוצים לעשות בעסק שלכם בחודש? 200,000. תרימו ידיים. 100,000. כמה? 100,000. עוד? קדימה חבר'ה, לזרום. 500,000. כל מי שזרק עכשיו מספרים, כמה זמן העסק שלכם פעיל? 3 חודשים. אוקיי, כמה כל אחד הוציא על העסק שלו? 30,000, מי אמר? אחת, כמה? כמה אלפים? כמעט 100,000. 100,000? 70, 50, 80. אוקיי. אז בערך אנחנו חצי. תראו, בגדול... דודי, אתה מפריע לי, דודי, אני אוציא אותך. בגדול היום עסקים, הם מפחדים להוציא כסף על העסק שלהם. עכשיו, מה שאני אגיד לכם פה זה יישמע כאילו אני בא למכור לכם את עצמי או משהו כזה, אז ממש לא. אני נטו רוצה לתת לכם גם דוגמה מהתחום שלי, כי דיברתי כבר עם עשרות אנשים שעשו את הטעות הזאת פעם אחר פעם, וכאילו הרבה מאוד פעמים שהם טעו ובעצם שרפו את הכסף שלהם. עסקים היום באים ומנסים לחסוך כסף על העסק. אני אתן לכם רגע כמה דוגמאות. לדוגמה, הם הולכים למשווק שלוקח להם משהו כמו 1,000 שקל, 1,500 שקל, או מישהו שעושה להם דף נחיתה. עכשיו, בדפי נחיתה, תכלס זה פשוט תכלס בדפי נחיתה, זה שישאירו לכם כמה שיותר פרטים, כמובן בסוגריים לידים שהם איכותיים, כן? לא לידים שהם זבל. ויש הרבה חבר'ה פה שלוקחים נגיד אנשים של דפי נחיתה שעושים להם במחירים טובים של 600 שקל, 650 שקל. מי שלא יודע, דף נחיתה היום בשוק עולה 3,000 שקל. שיווק גם נע בין 2,000 ל-5,000 שקל. ואני רואה גם הרבה חבר'ה בפייסבוק שהם מחפשים משווקים של 1,000-1,500 שקל. עכשיו אני רגע ניתן לכם דוגמה של המשווקים, כי זה הרבה יותר קל. תכלס, למה אנחנו צריכים סרטונים? לשווק. מה המטרה? תכלס, לקבל לידים מהסרטונים, נכון? בעצם הם הולכים לאיזשהו משווק שהוא מתחיל, משלמים לו את ה-1,000-1,500 שקל האלה, או שהולכים למישהו שבונה להם דף נחיתה ב-600-650 שקל, 1,000 שקל, במקום להשקיע פיזית את הכסף הזה. ובעצם, אני יכול להגיד לכם פשוט מניסיון שלי, שדיברתי עם אנשים, הם פשוט לוקחים את ה-1,000-1,500 שקל האלה, לוקחים את המציץ, שורפים אותם. למה? הם לא מרוצים מהסרטונים, הם לא מקבלים לידים, או אם זה בדפי נחיתה, שהם לא מקבלים לידים שמשאירים להם פרטים כי הקופי לא מספיק טוב. בתכלס, מה שאני רוצה רגע להעביר לכם פה, כי אתם זרקתם לי כאן שאתם רוצים לעשות 100,000 שקל בחודש, 150,000 שקל בחודש. אתם לא יכולים להגיע לסכומים האלה אם אתם לא מוציאים בחזרה. בעסק אתם צריכים ממש לקחת כמעט את כל הכסף שאתם עושים, להשקיע אותו במשהו, בין אם זה שיווק, בין אם זה ייעוץ מחירות, בין אם זה דף נחיתה או בין אם זה משהו. אתם לא פתחתם עסק בשביל לבוא ואחרי זה ללכת ולצאת למסעדות חודשיים אחרי שפתחתם את העסק. אני אתן לכם רגע דוגמה אישית, כי מה שאני אומר זה גם מה שאני עושה. אני אתן לכם רגע שיתוף קטן ממני. אני התחלתי עכשיו תהליך של כושר ותזונה. ולא באתי וחיפשתי מי ייתן לי את המחיר הכי טוב, או מי בתכלס ייתן לי את התגמול שאני רוצה במחיר הכי טוב. לא. אני אישית, אתם לא חייבים לעשות את מה שאני עושה, כן? אבל אני פשוט באתי ואמרתי, אוקיי, מי הכי יקר בשוק? באתי, עצמתי את העיניים, מי הכי יקר בשוק? לקחתי מישהו, חלקכם בטח מכירים את בר פחימה, עצמתי את העיניים, אמרתי, טוב, הוא הכי יקר בשוק בפער, קח. סלק אותי על המקום. לא עשה לי שום שיחת מחיר, אמרתי לו, קח תסלוק. למה? כי אני יודע שברגע שאני משלם על משהו מחיר גבוה, אז הסיכוי שישרף לי פה הכסף הוא יותר נמוך. עכשיו, לא בהכרח לבוא ולשלם למישהו מחיר שהוא גבוה, זה אומר בהכרח שתקבלו עבודה שהיא טובה, אבל הסיכוי פה הוא מאוד מאוד טוב, שאם תשלמו למישהו מחיר שהוא יותר טוב, אתם תקבלו את העבודה טובה. אז תכלס, כן תשקיעו בעסק שלכם. בין אם זה עכשיו בייעוץ מחירות, שכן, הוא ייקח מכם עוד 1,000-2,000 שקל, אבל ייתן לכם עבודה שהיא באמת טובה. מישהו של דף נחיתה, אל תשלמו לו 1,000 שקל, תשלמו לו באמת מחיר שהוא, כי הרי הוא לא סתם עכשיו בא ולוקח עכשיו מחירים שהם מעל מחיר השוק, נכון? אז בקצרה, תשקיעו בעסק שלכם.